ניתחת בעצם את המגרש משחקים שלך, והבנת בדיוק מי הגורמים שאת אמורה לפנות אליהם, כדי להגיע באמת למטרה שלך בסוף. מת. שח, מת. זה בדיוק המשחק. אתה לוקח את הכלים ומתחיל לשנות את הסדר, קובע את המהלכים. היי לך ולך, וברוכים הבאים לבנעליה, משנות את חוקי המשחק. הפודקאסט שלוקח אתכן ואתכם אל מאחורי הקלעים של הנשים הכי פורצות דרך בישראל. אני סיוון שרק אליהו, יזמת, מנטורית ומנהלת בחירה, ומתוך המסע האישי שלי חיפשתי את הנשים שמהן נוכל לשאוב השראה, ולדעת שגם אני מסוגלת. בכל פרק אני מארחת נשים מעוררות השראה, ומשוחחת איתן בגובה העיניים על הדרך שלהן להצלחה. הצטרפו אליי ותגלו איך כל אחת מאיתנו יכולה למצוא את המסע האישי שלה, ולהגדיר מחדש מה זאת הצלחה. רגע לפני שמתחילים, אם אהבתן את הפרק, אשמח שתדרגו, תעקבו ותשתפו. שנתחיל? עירית רוזנבלום, מה נשמע? מצוין, מה שלומך? אני בסדר גמור. אני נורא מתרגשת, כי בעצם האישה שיושבת פה מולי, חשבתי הרבה איך אני הולכת להתחיל איתך את הפרק, אני חייבת להגיד. ואז פשוט הבאתי את עצמי לסיטואציה שאני אומרת, אוקיי, כשאנחנו חושבים על המשכיות בחיים האלה, ועל הדברים הכי בסיסיים שאנחנו אומרים, אוקיי, זה מאוד מובן מאליו. אני מוצאת בן זוג, בת זוג, אני מקימה איתו, איתה משפחה. אחרי זה אני מביאה איתו ילדים, אם אני בוחרת בכך כמובן, ויש המשכיות. ופתאום, כשאנחנו מתמודדים עם השאלה, האם באמת אנחנו אחראים על הגורל של עצמנו, או שלמעשה יש איזשהו ממסד או חוק מסוים שאולי עשוי להגביל אותנו, זה לא מחשבות שהייתי חושבת עליהן ביום יום שלי, אני חייבת להגיד. וכשאני רוצה לחשוב איך אני הולכת להציג אותך, אז אני חייבת להגיד, אני יושבת מול האישה שלמעשה הקימה את המושג משפחה חדשה, מי שלא מכיר את זה, ייסדת את תעודת הזוגיות, וגם המושג צוואה ביולוגית, זה משהו שרגע לפני הפרק דיברתי איתך ואמרתי לך, תשמעי, זה עדיין מפתיע אותי המקרים האלה, ואת אומרת, מה זאת אומרת? זה ביום יום. אז ככה, כשאני עושה איזשהו אינטרו כזה למי זאת עירית רוזנבלום, אני מדברת על קודם כל עורכת דין, יזמית, שבאמת עשתה פה שינוי תודעה ענק באופן שבו אנחנו חושבים בדיוק על הדבר הזה, על המשכיות החיים. וכשאת בעצם, את יודעת, מגדירה את עצמך, את סיפרת לי שאת מגדירה את עצמך בעצם כאמנית משפטית, נכון? כן. והשאלה אני חושבת הבסיסית היא לשאול אותך, איך אנחנו בעצם מביאים את עצמנו למצב שאנחנו משנים את עצמנו מהחוק הקשה, המוגבל, הנוקשה, שאנחנו רואים אותו כמו איזושהי חומת קיר, למצב שאת יודעת לעשות מהדברים האלה פלסטלינה. כן. קודם כל אני מתרגשת בעצמי גם, כי זה מחמאה גדולה. וזה לא משנה מתי זה קורה, תמיד זו מחמאה גדולה שמישהו רוצה להקשיב. עכשיו, התוצאה הזה של מה שאני עושה, הוא לא תוצר של מאמץ. צריך להבין, זה לא נראה לי מוזר בכלל, שאני חושבת קצת אחרת, ואולי נעשה צעד אחד אחורה, איפה נולדתי. אני נולדתי לשני הורים ניצולי שואה, שאיבדו את כל המשפחה שלהם. אנחנו יום אחרי יום השואה, שזה יושב אצלי, כי כששאלתי את עצמי איך הגעתי לכל ההתנהלות הזאת, הם ניצלו בזכות תושייתם, בזכות גבורתם, גיבורי שואה. אני לא אוהבת בכלל לדבר על השורדים, הם תכננו את הכל, והם ידעו, והם חשבו, אז תחשבי מה נכנס לי ל-DNA. כן. אין אלוהים, אין פחד, רק המוות. וכשאתה גדל בתוך תודעה כזאת, אתה חושב קצת אחרת. אתה אומר, רגע, אז מה? בני אדם יצרו חוקים, בני אדם ישנו חוקים. כי מה? כי את כל פעם רואה את הסוף שהוא קרב? בכלל לא רואה סוף, לא מדברת על סוף. אני מדברת על זה על הגבלה. לראות לא את החורים שבגבינה ולא את הגבינה. לראות את האפשרויות. זאת אומרת, למה שאנשים ימנעו מאנשים אחרים? זה רוע לשמו, למנוע משהו. כמו שחובתי כאדם שרוצה לעשות מעשה, שלא לפגוע באדם אחר. זאת אומרת, יש גבול גם לאנרכיה. כן. אבל אין גבול ליצירה.
אין גבול לחשיבה העצמאית, לאוטונומיה של המוח, אין גבול, אנחנו מותר. קודם כל תחשוב שמותר. אחר כך תראה איך אפשר. שהכל אפשרי למעשה. אני מאמינה שהכל אפשרי. אני יצרתי מין סולם גילאים כאלה, זה קצת מוגזם להגיד הכל אפשרי וקצת שחצני, אבל יצרתי סולם שלנו אנשים, כי מה לעשות, אני אישה ואני חושבת כמו אישה. כשאנחנו בנות 20, אנחנו יכולות לומר, וואו, לפני 20 שנה. כשאנחנו בנות 30, אנחנו רואות את העתיד כאפשרות פוטנציאלית לא רעה. בגיל 40 אנחנו בטוחות שאנחנו הכי חזקות בעולם, יכולות לכבוש את העולם, אין דבר העומד בפנינו. בגיל 50 אנחנו קצת מסתייגות, מבינות את הגבולות, בגיל 60 הגענו לגיל התבונה, שאנחנו מבינים מהם האפשרויות, מהם הגבולות, ואנחנו רק רוצות עכשיו להנכיח ולחיות ולאפשר. זאת אומרת, יש תהליך כזה מדורג, שאת בוודאי מכירה כמה מהשלבים שציינתי. כן. אבל העוצמה הזאת, שאת חייבת להאמין, פשוט מאוד חייבת להאמין, כי כאישה את זוכה לריקושטים מדכאים מהיום שנולדת. למה? כל הזמן. זה תהליך מאוד ארוך, ביולוגי וחברתי והיסטורי, שהתחיל בזה שהעולם הוא ג'ונגל והחזק מנצח, חזק פיזית. כן. ברגע הרי שנתנו לנשים את ההשכלה, והם יכלו לחשוב, התגלה עולם חדש. יש בכלל גישה פמיניסטית שאומרת שכל ההיסטוריה היא, שהייתה לפני שהנשים נכנסו לתמונה כמשפיעות, כאומרות את דברן, לא קיימת. זה הפמיניזם הרדיקלי, הקיצוני. אני לא שם, אבל אני בהחלט חושבת שצריך להקשיב לנו, חייבים להקשיב לנו, וכדאי להקשיב לנו. בסופו של דבר אנחנו 50% מהאוכלוסייה, כן. אז רק זה מאוד מחזיקות הגיוני. 1% מההון העולמי, בדיחה. נכון. ומחזיקות את החיים עצמם. אז בואו נדבר על החיים עצמם. מה זה משפחה חדשה? מה זה הארגון הזה? מה זה היוזמה הזאת? הארגון הזה קם ב-1998. הוא היה במוח שלי שנים קודם, ובסוף החלטתי לעשות מעשה, והיו כל מיני טריגרים. הטריגר שעליו אני כן אספר, זה בתור עורכת דין שעסקה בענייני משפחה, שזה טבעה מענייני פירוק משפחה. שאתה אומר עורך דין בענייני משפחה, אתה ישר חושב על פירוק. בעוד שאתה רוצה להקים חברה, אתה לא חושב על כונס נכסים. נכון. מה קורה לנו? למה אנחנו רואים את העורך דין הזה, את המטריה הזאת, כמטריה מפרקת? אני חושבת שגם בתודעה הזאת אני יצרתי שינוי, ואמרתי, רגע, יש גם מטריה מקימה. אנחנו למדנו את אותם שיעורים, אותם קורסים, יש לנו אותם כלים, אבל אני רואה את זה אחרת, הפוך. אני חושבת שאפשר להקים משפחה, או בדרך של זוגיות, או בדרך של הורות, וליצור שמחת חיים, ולמצוא המשכיות, ולא להישאר לבד. שזאת המטרה, עצם קיומנו. נכון. ולמה אנחנו לא חושבים ככה? כי גם במשפט הפתיחה שלך את אמרת, אני בקונספציות בזה, כי אנחנו עוברים שטיפת מוח אימתנית. את יודעת, יש בסוף את הסיפור סינדרלה הרי, המאוד בסיסי, שכמו שאת אומרת, את מוצאת את הבן זוג, את משם ממשיכה לחיי המשפחה, ילדים, ידה ידה, אז אני מניחה, כמו שאת אומרת, שזו קונספציה. אבל יותר מזה, אני אשאל אותך, כשאני אומרת חתן וכלה, מה עולה לך בראש? איך הם לבושים? אז עולה לי, מה שנקרא, בצורה הכי ישירה וכנה, ואני אומרת את זה, ובתוך כדי אני נחמץ לי הלב, גבר ואישה, אבל ברור לי באותה נשימה שאני גם חושבת על החברים שבוחרים בגבר וגבר, או אישה ואישה. כן, את כבר למדת שאפשר לחשוב ככה, זה גם לא היה טריוויאלי, אבל בתור ילדה ראית אישה לבושה בסמלה לבנה, נכון. וגבר בחליפה שחורה. אני לזה כיוונתי, הצבעים. הקונטור הזה, זה כאילו, וואו, כולם חושבים אותו דבר, 100%. כי יש לנו קונספציות ומחשבות וקוביות שהן אותו דבר. וכמעט על כל מקום על הפלנטה,
בואי נאמר, נדבר יותר על התרבות המערבית, כי פחות אולי באפריקה או כן. בהודו, אבל אנחנו כאן. זהו, ככה זה נראה, ובכל התרבויות ובכל השפות, זה הצורה. זאת אומרת, מי אמר שזה צריך להיות ככה? מי אמר שזאת הצורה? מה הוביל אותך למחשבה הזאת? הפרקטיקה, זאת אומרת, אחרי שאני מבינה שיש תקלה רצינית בחשיבה, ועוד תקלה שאומרת שבמדינת ישראל אפשר להתחתן רק ברבנות, אבל היו ניסיונות לעשות נישואים אזרחיים. אנחנו מדברות שוב על לפני 1998, כן? כן. ואני אומרת, רגע, אם עד היום לא הצלחנו לשנות את זה, אולי לא צריך. בעצם, כי כשרוצים, משנים. נכון. זה מצליח. אמרתי, אז יבואו אנשים וישנו את החוקים. למה אנחנו לא מצליחים? זאת הייתה השאלה. למה אנחנו לא מצליחים? בעודי החוקכת בסיפור, אני מייצגת בתיק גירושין אישה אתיופית, שבילתה 10 חודשים במקלט לנשים מוכות, בעקבות ניסיון רצח של בעלה שתקע לה סכין בחזה, ובנס היא לא נרצחה, אבל עברה שיקום מאוד קשה, וכדרכו של עולם באים לבית הדין הרבני כדי להפריד ביניהם. בבית הדין הרבני זורק הגבר האלים, הרוצח הפוטנציאלי, רגע, את בכלל לא יהודייה. היא אומרת לו, אני לא יהודייה, אתה לא יהודי, ועוד לא מתחיל הדיון, ואנחנו מתחילים להתקשקש, יהודי לא יהודי, הרבנים אמרו, עצרו חבר'ה, אתם לא יהודים, לא בסמכותנו, ביי להתראות, קצת צרכו שם, נזרקו מהעולם, ותוך 24 שעות היה צו גירוש לשניהם ממדינת ישראל. זאת אומרת שהמדינה מימנה את המקלט וניסיון לטפל בגבר וכל זה, הם היו בתוך הנוסחה. עד הרגע שהם הצהירו שהם לא יהודים. מה זה הנוסחה? אין הגדרה למשפחה בשום מדינה בעולם ובשום חוק. מה זה משפחה? יש הגדרה למשפחה יחידנית, שהורה יחיד עומד בראשה. יש הגדרות במדינות מסוימות למשפחה של בני זוג מאותו מין, להט"בית. אין הגדרה למשפחה סטרייטית. יש כל מיני זכויות, עניינים, הגדרה. מצד אחד, את אומרת, מה היא רוצה הגדרות? הרי זו פורצת כל הגדרה, כל גדר. מה עכשיו היא מדברת איתי על הגדרות? לא. הגדרה זה גם כוח. זה מסגרת שאתה יכול לפרוץ אותה, זה מסגרת שאתה יכול לקבל הגנה, אתה צריך איזה נקודת ייחוס. אז אני לא בועטת בכל דבר, אני מחפשת את נקודות הייחוס, שאליהן אפשר להתחבר. אבל בהיעדר הגדרה, למדתי שבעצם מדינת ישראל סובלנית, ומספקת את שירותיה לכל זוג שהם גבר, אישה, יהודים, נשואים כדת משה וישראל. אם זה גבר וגבר זה לא אישה ואישה, זה לא, אין שוויון. ואם הם לא נשואים אלא רק ידועים בציבור, זה לא שוויון. זה מדהים, אנחנו מדברים על 2026, ואני כל כך, ה-obvious שלי זה כל מה שאת אומרת עכשיו, זה השוויון, אבל זה מדהים אותי שב-1998 את נלחמת כדי להקים את זה. נכון, היום הדברים נראים מובנים מאליהם, והם עדיין לא מובנים מאליהם. זה עוד לא הגענו לפתרון, לשוויון. ואז בעצם מה קורה עם האישה האתיופית? היא פתאום לא יהודייה, היא נפלה מהנוסחה, היא נפלה. ולכן מחליטים לגרש אותה, ואני צריכה לזעוק, חמאס, תצילו אותה. הוא ירצח אותה על כבש המטוס. ואכן אני מצליחה לעצור את זה, אבל זה היה רגע מכונן. שאמרתי, יש נוסחה, מי שנופל נמצא מחוץ לנוסחה, ואנחנו חייבים להתחיל להתארגן לעזור לו. אני שוב מזכירה שאני באה מבית שהחיים היו כלום ושום דבר, ואפשר להרוס לבן אדם את החיים בקלי קלות, ואני לא מוכנה שזה יקרה. אמרת אבל שזה לקח כמה שנים מאותו רגע מכונן. נכון. מה קרה בכמה שנים האלה? מעבר לאסטרטגיה של לבנות את בעצם איך בונים את זה מבחינה משפטית, כדי שזה יהיה איזשהו ישות, שאפשר יהיה אולי לגייס כספים, אני שוקלת איך לעשות את זה, איך לבנות את זה, אני מנסה להיעזר בחברים,
אני מנסה להיעזר בחברה ממש טובה, שחשבתי שהיא, אני באותה תקופה גם הייתי יועצת משפטית של ויצו, שזה ארגון נשים ענק, ואני נחשפת לכל הפרשות האלה, והיא הייתה יועצת משפטית של ארגון נשים ענק אחר, ואמרתי, בואי נחבור, בואי נעשה משהו. היא התלהבה, ברק בעיניים, תקשיבי, איך לא חשבו על זה קודם? זה מסוג הדברים שכשאת אומרת obvious, אז אמרו, איך לא חשבו על זה קודם? נכון. אמרתי, אני לא רוצה נישואים אזרחיים, אני לא חותרת לשם, אני רוצה פתרון אזרחי, אני רוצה פתרון שיכבדו אנשים שלא יכולים. אתם לא רוצים את הנישואים, זה מאיים מבחינה דתית, לא באתי לאיים, באתי לפתור. לא יכול להיות שבן אדם שלא נותנים לו את השקט הנפשי, שהוא ימצא אהבה, שיהיה הורה, שקט, זה שקט, נכון. זה לקום בבוקר עם שיר. אז לא יכול להיות שאנשים אחרים יגרמו לסבל הזה, והם חייבים להבין שאם הם גורמים לסבל הזה, שבן אדם אומלל ועצוב, ערירי ובודד, הם יאכלו אותה בדיוק בגלל שהוא לא נחמד, ושהוא לא אפקטיבי, ושהוא לא פעיל. אז למה אתם עושים את זה? מה זה מועיל לכם? הרי הוא לא יאכל משהו אחר, הוא פשוט תקברו אותו חי. תפסיקו. כאילו, זה המסר. וזה מאוד מוצא חן בעיני הקונספט הזה. היא איתי. אבל אז היא מביאה את האמירה השוביניסטית הבאה, בואי נפגיש את הבעלים שלנו. למה? מה זה קשור? מה זה קשור? למה? לא, אני מאוד סומכת עליו. אמרתי, גם אני סומכת. חס וחלילה, אני מאוד סומכת. אבל אני חושבת שזה שלי. אני לא מחפשת מי שיחליש אותי. אני רוצה להתחזק. אני הבנתי מה שאני רוצה לעשות. אני אעשה, ואני רוצה שתצטרפי אליי. לצערי, נכנעתי לרצונה להיפגש עם האיש שלה. האיש שלי בכלל לא דיברתי איתו על זה באותה תקופה. אמרתי, לא חשבתי שזה רלוונטי. ואני מאוד אוהבת אותו והכל בסדר. וסומכת על דעתו. אבל האיש שלה גרם לי לפשוט רפיסות כמעט. הוא הרג אותי. את בכלל לא מבינה מה את הולכת לעשות. תגידי, מה השתגעת? את רק תפתחי בבוקר את הדלת של איזה משרד שיהיה לך, זה 60,000 שקל. אנחנו מדברים על שנת 96. זה היה הון הרבה יותר מהיום. גם היום זה לא מעט. אבל עם כל הכבוד, את באה עם רזומה, את, כמו שאת אומרת, את היית היה, יושב ראש ויצו, כאילו, יש פה... גם היא וגם אשתו, אז מה? אז למה זה ערער אותך? לא. האמירה הזאת שכאילו שנייה, את לא תופסת בכלל מה את עושה. מה זה? את נערה פוחזת, את לא נורמלית, יש לך עבודה, יש לך משרה, יש לך משכורת, מה זה הקשקוש הזה? הוא אמר לך, למה צריכה את כל הבלגן הזה? מחליש. גם אין סיכוי, אין התכנות פוליטית, אין התכנות חברתית, זה חלום. רק חלומות. אף אחד לא עושה שום דבר מתוך דיכוי, רק חלום. ואיפה זה פגש אותך אבל? כי את אומרת, זה שנייה שיתק אותי ליומיים. שיתק אותי, אמרתי, אולי הוא צודק. כי ככה כשאומרים לך שאתה מכוער ושצומחות לך שערות על האף, אז אתה הולך למראה. ואתה אומר, אולי משהו שאני לא ראיתי. אז אחרי שהסתכלתי למראה, ראיתי שזה לא ככה, ואמרתי לעצמי, מה את נורמלית? אין דבר כזה, את קמה ועושה. כמובן שהאיש שלי באותו רגע היה איתי ואמר, קדימה, עד קצה גבול היכולת, הולכים. הוא לא עשה את זה איתי, אבל הייתי צריכה את הרוח הזאת, שתתקן לי את השערה. אי אפשר להתעלם מדברים כאלה. וזה בא ממקור, הוא איש גם עורך דין, אדם מעוגן, הכל בסדר. כעבור שנתיים היא ביקשה להצטרף כמובן, אבל too bloody late זה כבר לא הלך. אבל לי זה מאוד חשוב, גם העברתי את זה לביתי. לעמוד בפרץ, כשמחלישים אותך, בעיקר גברים, אני לא אגיד שרק גברים, כן? אז אל תחלשי, תעצרי, תנשמי עמוק, תבדקי מסלולים חדשים,
ותרוצי. אבל תני לי פה איזושהי, זה מעניין, תני לי איזשהו כלי שאת יכולה ככה קצת יותר לפרט עליו, מעבר תנשמי עמוק ותזכרי את עצמך, כי באותם רגעים, בן אדם אחר, אגב, אני לא חושבת שזה רק גבר או רק אישה, כן? כל בן אדם, ברגע שיש לו איזשהו רעיון מסוים, ופתאום מגיע אותו פידבק או הריג'קט שאומר, על מה אתה מדבר בכלל, בסדר? ואני מדברת אפילו ברמה של להקים סטארט-אפ, בסדר? לא ברמה... אני כבר בזה. בדיוק. וגם היום, וגם בגילי, מנסים לעשות לי אותו דבר, ואני עומדת בזה, כי אני כבר רגילה. סך הכל, משפחה חדשה זה סוג של סטארט-אפ. היצירות המשפטיות שלי הן פטנטים. נכון. יש לי גם פטנטים אחרים, פיזיקליים, מעולמות תוכן אחרים, ויש לי מחשבות סטארט-אפיסטיות בהייטק גם. זאת אומרת, זה בסדר. אפשר לחשוב כמה שרוצים. לשאלתך, תחליפי את האנשים. זהו. אתה לא יכול להיות בסביבה שמישהו משפיע עליה באופן מדכא. על קבלת ההחלטות שלך. על כל דבר. זה לא רק על קבלה, על האווירה. היא בעצם, מה היא הביאה מישהו שמחליש, יכול להיות שהוא גם מחליש אותה ומחליש אותה כל חייה, אין לי מושג, זה לא מעניין אותי, אבל היה לי ברור שהקונסטלציה הזאת לא מתאימה לי, זה לא מביא לי כוח. אני צריכה לחפש את מקורות הכוח, ואם את שואלת אותי, אז בסדר. דעי לך אישה יקרה במדינת ישראל, בכל העולם. יש נטייה להחליש אנשים שחושבים, חולמים. תחשבי על החלום של הקמת המדינה הזאת. איזה חלום מטורף, החלום הציוני הזה, מטורף. היה צריך לעבור שואה כדי שהוא יתממש. איזה אנשים משוגעים, מה הם חשבו לעצמם? יש כל כך הרבה עמים שאין להם מדינה, אולי הם חולמים, אולי הם לא חולמים. עשינו משהו בלתי אפשרי, וזה חלום מטורף שהסיכוי שלו להצליח היה כלום. אז אני יודעת ש90% מחלומותיי אין להם שום סיכוי. אבל בכל זאת מנסה? אני מנסה, פעם, פעמיים, 3, עד שאני ממש משתכנעת שהגזמתי. ו10%, נגיד, יש להם איזשהו סיכוי, אבל גם לא מוחלט. זאת אומרת, אני חיה את הידיעה הזאת, שזה בסדר, אבל לעולם לא להפסיק. כן. לא להפסיק לחלום. זה נותן אנרגיה. אתה נשאר צעיר ופורה וחושב, וחשוב לפגוש עוד אנשים מכל מיני מטריות, וזה מפרה. וצריך לקרוא. יש המון משימות שצריך לעשות. אני כל הזמן במשימות, כי אני לא מספיקה כלום ממה שאני מתכננת. אבל זה, אתה חייב לחפש מקורות אנרגיה. כי מה אנחנו? אנרגיה. נכון. בן אדם זה גוש אנרגיה, שפתאום יקוות. פתאום, למה? אף אחד לא פתר את זה. אבל גלגוליה של האנרגיה, של היצור האנושי, של כל בעל חיים, כל אורגניזם, הוא מרתק. ואם אתה מחליט להתעסק בכיבוי, אז זה לא מעניין. אז 2, אם אני חוזרת רגע לתהליך, ואת באמת צודקת, זה סטארט-אפ לכל דבר, מה שעשית, כן. זה יוניקורן, אני יכולה אפילו נכון. גם לקרוא לו, היום, של משפחה חדשה, כלומר, 2 אחרי זה אני מבינה ממך כבר שאת רואה את התהליכים ותוצאות מוכחות, ואת כבר יודעת לאן הפנים של אותו סטארט-אפ. כן. איפה זה מול לשנות ליטרלי את חוקי המשחק של מדינת ישראל? כמעט לא הייתי צריכה לשנות חוקים, כי הם לא היו רלוונטיים למה שעשיתי. כלומר, ניקח את הנושא של הזוגיות. יש חוק רישום נישואין וגירושים במדינת ישראל מ-1919. החוק קובע מי יהיו הגורמים שירשמו נישואין במדינת ישראל. ליהודים הרב, למוסלמים האימאם, לדרוזים השייח, ואזרחי הנציב העליון. היום בבוקר. לא צריך חוק נישואים אזרחיים במדינת ישראל. צריך לפקוח עיניים ולראות שאין. אז אולי נישואים, בכלל המוסד הזה, אולי לא צריך אותו בכלל. מי אומר שצריך? צריך סדר חברתי, צריך תא או משק בית, שיכול להיות מורכב מ2 או יותר, וזה מה שצריך. וזה סדר חברתי, זה בסדר גמור. התקלה, אני חושבת שהבינו את זה לפניי, לא בישראל,
אלא 300 שנה קודם, ביציאה מימי הביניים. הרי אז מתחילים הנישואים האזרחיים בעולם. איך הם התחילו? זה סיפור אמיתי. היהודים, באמת היהודים גרמו לחשיבה הזאת. הם גורשו מספרד. הם הגיעו להולנד. ההולנדים קלטו את היהודים, את האנוסים, כל מי שהגיע, והם התחילו לחיות שם ולהתערות בחברה באיזשהו אופן, ורצה הגורל, ועסקים עובדים כרגיל, והם התאהבו לפעמים בבני המקום, ואז נשאלה השאלה, מה עושים עם החתונות האלה? יש שיטה, יש סדר, איך סוגרים את זה? זה מה שאנחנו למדנו בשיעורי ההיסטוריה כהתבוללות, נכון? נישואי ההתבוללות. כן, נכון, היום אנשים לא כל כך יודעים, נישואי תערובת, וזה, הם לא משתמשים בהם. Interfaith marriage. כן. נישואי בני דתות שונים. למרות ששוב, היום ב-2026 זה נשמע כל כך מגוחך, כשאני אומרת את זה. קצת מגוחך, לא בהכרח, כי פה אין פתרון לזה. כן, אבל בסוף... ישראל 26, אין פתרון לזה. נוצרי ודרוזי, מוסלמי ויהודי, מוסלמי ונוצרי, אין. כי יש לנו רק נישואים דתיים בארץ. אז אין פתרון, ויש פה את כל מי שציינתי חי פה לגמרי, עם זכויות על חייו. הם נעדרי זכויות. הם לא יכולים להתחתן עם האהבה שלהם. מה הם רצו? כולה לחיות באהבה, להביא ילדים. למה? למה אוסרים את זה עליהם? אבל הסיפור התחיל אז, לפני 300 שנה, כשהשלטונות מבינים שאפשר לפתור את הבעיה, נקים אותה מסגרת, רק היא תהיה אזרחית. במקום איש דת, נשים איזה פקיד עם סנדלי שורש, חולצה משבצות, ונגמור את הסיפור. לכאורה. אבל זה לא לגמור את הסיפור, זה להעתיק את זה. מה ההבדל? מה זה משנה? once הפקיד, הרב, האימאם, whatever, הם בעלי השררה או היכולת להגיד לא, גם שהם תמיד יגידו כן, אבל הם יכולים להגיד לא. אז מה שינינו? אותה גברת בשינוי אדרת. אמרתי, לכן לא נלחמים על נישואים אזרחיים, כי זה אותו דבר. צריך למצוא משהו אחר. והמשהו האחר הזה היה בעצם להכריז על זוגיות, בלי לבקש חסד ממישהו אחר. אני אצהיר על עצמי, שאני בזוגיות עם מישהו אחר, או מישהי אחרת. כלומר, המושג ידוע בציבור? כן. זה מושג שאת הטמעת? לא. זה מושג ששוב, גם שופט של בית המשפט העליון ב-1948, אני התפלאתי. השופט אולשן, נתקל לראשונה בכהן וגרושה, הם לא יכולים להתחתן. לא פה, לא שם, לא בשום מקום. זה סידור דתי, אי אפשר. אז הוא אמר, אבל הם חיים יחד. מה זאת אומרת אי אפשר? הם חיים יחד. גם בהלכה יש סנקציה. מה קורה אם נולדים לאנשים כאלה ילדים? הם נחשבים חללים. תארי לך, כך קוראים להם חללים. הם מחללים את הכהונה. והם לא יכולים להתחתן עם כהנים וכן הלאה, זה הם מחללים. אבל הוא אמר, אין מה לעשות, אני לא יכול לעצום עיניים להגיד שזה לא חי. יש פה, זה חי, זה אמיתי, זה נושם, ידועים בציבור, כאיש ואשתו. הם לא סתם ידועים בציבור כפרפר ופרפרתו, אלא כאיש ואשתו. והוא בעצם תובע את המונח הזה בפסק דין, וזה אני, מחקר שעשיתי מהאקדמיה ללשון, הם נתנו לי את המידע הזה, כי הוא מאוד מעניין, כי חושבים שזה תנכי. כן. אז לא. אבל זה מתחיל להיכנס גם בחקיקות שונות, יש 35 חוקים בערך, שישבו את מעמד אז בני זוג נשואים לידועים בציבור, בנושאים שונים, אם זה ירושה ומס וכן הלאה, אבל לא אמרו מה, מי, איך נגדיר אותם, לא, רק אמרו שווה, אבל איך נדע? ועדיין אני מניחה שהתייחסו לגבר ואישה בלבד. רק גבר ואישה, זה מונח ידוע בציבור כאיש ואשתו, בגלל זה צריך להגיד את זה עד הסוף. אבל אז אני אומרת, רגע, בני זוג שהולכים להתחתן, איש ואישה ברבנות, הם מביאים חברים שיעידו, זה נקרא חקירת עדים. הם נרשמים, קודם כל משלמים אגרה, מביאים את החברים שמעידים, אחר כך היא צריכה לקבל הדרכת קלה, הוא גם מקבל איזושהי הדרכה, ואחר כך היא צריכה לטבול במקווה, ואחרי זה הוא צריך לקנות לטבעת, יותר בפורטה, ואחרי זה הם צריכים לעשות את טקס הקידושין, ואז תראי כמה דברים. אז הם יקבלו תעודת נישואים. זאת אומרת, הם צריכים למלא משימות.
בעצם הידועים בציבור, איזה משימות יש להם? אז נעשה להם. נגיד שכן יש להם, אבל יש להם. הם הלכו לשכור דירה. הם גרים בחטא, כן? הם לא התחתנו. שכרו דירה, או גרים אצל ההורים, בכל אופן גרים יחד, תחת אותה קורת גג, מנהלים כלכלה משותפת, אחד קונה סוכר, אחד קונה קפה, כאילו יש פה איזה תהליך, יש ביניהם יחס של חיבה ואהבה ורומנטיקה. כלומר, למעשה שכפלת את כל התהליך שהוא המוכר והידוע ברבנות. שכפלתי מנגנון. מנגנון. כי ממש הוא שונה. אמרתי, כן. פה המנגנון הוא צריכים לתת בהם סימנים, אז בואו נראה איזה סימנים יש לאלה. ניתן גם בהם סימנים. אבל אני עדיין שומעת גבר ואישה. מתי היה השינוי? גבר ואישה, מהרגע הראשון. אבל אתה לא יכול לדבר ברדיקליות, ישר לקפוץ לכל התוכניות. אתה מדבר בשפה קודם כל שאנשים יבינו. כלומר שחלק מהתוכנית עבודה שלך, אם אנחנו מסתכלים על זה שוב, משפחה חדשה, סטארט-אפ, הקמה של חברה, company למעשה, לא רק הסושיאל, אבל זה עמותה בסך הכל. אבל בסופו של דבר, את כבר זיהית מה הולכים להיות הצעדים, וידעת שאת לא יכולה להגיע ישר לרדיקליות, ומי שרק שומע אותי, אז אני עושה פה גם גרשיים, שזה בעצם גבר עם גבר, אישה עם אישה, אלא את חייבת להטמיע את זה בצורה מאוד מאוד עדינה, ולגרום להם להכיר בזה, ורק אז לראות בדבר הזה המאוד חד, לא יודעת אפילו איך להגיד את זה, זה פשוט הזוי לי שאנחנו מדברות את זה היום, אבל הכל כך שונה של זוגות א-מיניים. כן, אבל זה לא העיקר, כי זה בלתי אפשרי שתפיסת העולם שלי אומרת שלכל אדם מגיע הזכות שלא להיות לבד. כתוב גם, לא טוב אדם, היות האדם לבדו. זה כתוב בספרי הקודש שלנו. אני מבינה שאני לא יכול, למי אני? שאני אברור בין בני אדם, אני אגיד לאלה כן, לאלה לא. אני בונה קונספציה, המילה הזאת, שמתאימה לבני אדם, באשר הם בני אדם, כי אני מקדשת את החיים, כי את החיים של אבותיי לא קידשו. אני מקדשת את החיים, אני רוצה שבני אדם יחיו בטוב, יאפשרו לאחרים לחיות, ואז כולנו נחיה בטוב. ואיך מתמודדים עם כל ההתנגדויות? כי אני בטוחה שהיו התנגדויות לאורך הדרך. לא היו, ישנן. הם לא היו, זה לא עבר. זה 100% כל הזמן. זה רודף אותי כל החיים. קודם כל, מעצם החשיבה הלא קונספטואלית, תמיד אתה תחווה כל מיני התנגדויות. כפי שאמרתי לך, זה רמות מהבסיסיות ביותר עד המורכבות ביותר. יש התנגדויות. כל הזמן. פעם ביקשה ממני מישהי שאני אקבץ לה את קובץ הנעצות שאני סופגת, אז יש לי ספר של זה. אבל נחזור לענייננו. אז החשיבה היא, כשאתה בונה משהו, אתה בונה את המסגרת הארגונית, את המסגרת המשפטית. עכשיו, האג'נדה, קודם כל אתה צריך לשים את האג'נדה, זה הדבר הכי חשוב. זה לא משנה אם זה עסק חברתי, עסק סטארט-אפ אחר או טכנולוגיה. מה אתה רוצה, לאן אתה רוצה להגיע? ואז אני מחליטה לנסח את זה. אמרתי, אין הגדרה למשפחה. בואו ננסח הגדרה, נקבע אותה בחוק יסוד המשפחה, כך נקרא לו, כי אין חוקה במדינת ישראל, אז אי אפשר להכניס את זה כחלק, כסעיף בחוקה, אבל חוקי היסוד זה הסופה של החוקה שלנו. נכון. האדם הראשון שאני פוגשת, אחרי שניסחתי, אני יושבת במטבח, מקומה של האישה, ומנסחת. הצינית. ציני. מנסחת את החוק יסוד, והולכת איתו לשולמית אלוני. רגע לפני, מי שלא מבין מה זה חוק יסוד, כי זה מונח משפטי, זה למעשה, כמו שאת אומרת, החוק, זה בעצם הגבוה ביותר, כן, בדיוק. זה בעצם החוק החשוב ביותר שיש בספר החוקים של מדינת ישראל, כי אין לנו חוקה, לא בטוח שזה דחוף שיהיה, אבל חוקי היסוד יש להם מעמד חוקתי. הם אמורים לתת פתרונות רעיוניים, אג'נדות. עכשיו, כשאני בונה ארגון שכל כולו זה משפחה והזכות להקים משפחה, אני צריכה לבנות את האג'נדה,
אבני היסוד. וכדבר ראשון אני חושבת על האישה שהעזה במדינת ישראל לזעוק זכויות אדם, והייתה שולמית אלוני, שאיננה איתנו יותר. ואנחנו יושבות, היא מתלהבת עד הגג. איך לא חשבו על זה קודם? זה, הנה, מקור כוח. סטארט-אפ, לכל דבר. ואישה שיודעת לפרגן, שיודעת לתת, שיודעת לתמוך, שרצה איתי בשדות, זה לא חשוב, היא ממש, זה אחד הימים המזהירים בחיי. ואנחנו עוד קצת התעסקנו בליטוש, ועושים אחר כך עניינים, תראי, אז אתר, 1996, אני קונה דומיין, ויש לי דומיין. שהיום למי שלא מבין, בעולמות של הקמה של חברה, זה האלף בית של ג' ד'. נכון, בכלל היום כבר לא בהכרח צריך את זה, תכף לא... אבל הוא בעל ערך עצום, היום, אחרי כל כך הרבה שנים. 2 דומיינים אפילו אני קונה. כלומר, זכאות על השם שאת רוצה, כן. שהוא זה שיופיע כן. בחברה, והוא יוכר משפטית, מחובר בעצם למיזם חברה שאת בונה, למי שלא מכיר. ושם בעצם נניח באינטרנט את כל מה שאנחנו רוצים. את כל הנכסים הדיגיטליים שלכם. את כל הנכסים הדיגיטליים והדפי נחיתה, וכל הטרמינולוגיות והמשמעויות שמכירים. אז כבר, זה היה מאוד נדיר. מתי האינטרנט בכלל נכנס? ב-92 לדעתי. זה משהו מטורף. את שמה לב כן, זה ממש... את כבר היית? אני הייתי בשנה אחרי, ב-93. אוקיי. ואז בעצם יש לי פלטפורמה שממנה אני יכולה להתחיל לדבר ולהרגיש שיש לי נכס. ואכן זה הנכס. הגיוס השני הוא גיוס כוח אדם, מתנדב, כי זה עמותה, זה נבנה כעמותה, כל הנכסים, אף שאני בעצם היוזמת המקימה ורשומה על כל הפטנטים, והדבר הבא שאני מבינה זה בעצם מאיפה אנחנו נחיה. כן, זה האמת הייתה השאלה הבאה שלי, כלומר מאיפה הממון. הכסף? בגלל זה עמותה. כי כשאתה מקים עמותה, אתה יכול לגייס כסף. תורמים. שילכו עם הרעיון. תחשבי שזה רעיון רדיקלי, כאילו פרוגרס הם קוראים לזה, הכי מטורף שיש. איזה בן אדם, מה את עכשיו מערערת את יסודות החברה? מה את עושה? הם לא מבינים שאני באה מהמקום שרוצה לחזק את החברה, לחזק אנשים בתוך החברה. רק החשש הזה, חרדת אימים. שאני אפרק את הדת. אז מפה מתבקשת השאלה, איך מתמודדים עם כל הביקורת וההתנגדויות, ואני בטוחה שגם שמו רגליים בין היתר. מכל מין וסוג שאפשר. אבל כשאין לך כלום, ואף אחד לא שומע עליך, אז אף אחד לא נוגע בך. כשאני מתחילה לצוף מעל פני השטח, מתחילות הארטילריות מכל כיוון, שברור שמבחינה דתית זה השיא, כי זה הדבר הכי מאיים שיכול להיות על מוסד הרבנות, על הדת בכלל. מה היא חושבת? כאילו זה משנה תפיסות עולם. השתגעה הבחורה הזאת, עוד חלילה מישהו יקשיב לה. ועכשיו עם העניין הזה, אני צריכה לגייס כסף. מאיפה אני אביא? שקל. גם אז אני לומדת שבשנתיים הראשונות שמקימים עמותה, צריך תמיד להראות, אי אפשר. מה? אי אפשר לגייס כסף. מה, צריכה להראות פעילות? את צריכה להראות התקדמות? כן, להראות התכנות, שיש לך רגליים ובסיס, פלטפורמה כלכלית שאתה יכול לשרוד. המדינה תומכת בכל מיני מיזמים, לא בהכרח בכל העמותה. שדרך אגב, שוב, אנחנו מקבילים את זה לעולמות סטארט-אפ טכנולוגיים, זה אותו הדבר מול משקיעים. כלומר, את צריכה להראות התכנות, את צריכה להראות שיש פעילות, שיש לקוחות פוטנציאליים, לא רווחיות, אבל להראות בעצם את העשייה שלך. אני חייבת להודות שהייתי נאיבית ברמות. כי לא חשבתי שזה כזה מסובך. אמרתי לה, עכשיו תראי, תחליפי את הקליינטים שלך, הקרנות וההקצבות של המדינה, וכל אלה הקליינטים שלך. את צריכה עכשיו לעבוד מולם, לתת את כל כולך מולם, להציג את עצמך. זה מה שיש. זה מאוד קשה. כשאתה בא מהעולם הפרטי, שאתה יש לך לקוחות, אתה פתאום צריך להבין שיש פה סדרי עולם אחרים. כן, וגם אג'נדות, שלא היה מי שיסביר לי את זה כל כך.
אני לא חושבת שהבנתי את זה כל כך, וזה כל היופי. כאילו הייתי מבינה, אני ספק אם זה היה בכלל קורה. עדיף לא לדעת. כמה שפחות ידע, יש לך יותר סיכוי. את ממש מתארת פה את מה שנקרא סינדרום היזם-יזמת הקלאסית. כן. רק לא חשבו ככה כשהתייחסו אליי, בגלל שזה חברתי ומזלזלים ביזמות חברתית. אבל היא 100% יזמות, והיא 100% דומה ליזמות כלשהי, ואני בעצם צריכה להתחיל להבין מה קורה סביבי, ובאמת קשה. ואני נוחלת כישלונות ברצף. אין מה לדבר, אני לא עוזרת למסכנים. אין פה איזה ילדים מוכים, איזה ילדים עניים, חולים. אלה דברים שיותר קל להזדהות איתם. כן. מה את אומרת לי? אנשים, בוגר אוניברסיטה שהגיע מברית המועצות, לא יהודי, מהצד הלא נכון, הוא עלה לישראל בגלל שיש לו אבא יהודי וקוראים לו כהן או לוי, אבל אמא שלו לא יהודייה, אז הוא לא יהודי. והוא פגש בחורה מהקיבוץ, למשל, או סיפור אמיתי, בחור דרוזי שפוגש בחורה ישראלית, ומגיעים להירשם ברבנות, ואז אומרים לגברת, לא, הוא בחור יהודי. ניגש איתה לרבנות, אומרים לגברת, את חללה. הסברתי קודם מה זה? כן. היא לא יכלה להתחתן. הנה, תקועה. אישה תקועה, ומה היא אשמה? נכון. גם כל הממזרות למיניה, אבל אנחנו לא שם, משתדלים לא לממזר פה אנשים, זה אני יכולה להגיד לזכות השיטה שהיא כן מנסה להקל. היה אבל סיפור של בחור דרוזי ובחורה יהודייה, גם דומה, שתי הדתות מאוד לא סובלניות לגבי האפשרות הזאת, אבל מה אפשר לעשות? הם שרתו באותה יחידה, בצבא, התאהבו, רצו, איך עוזרים? זה סיפורים אמיתיים מהחיים עצמם. אבל זה לא מספיק נוגע לתורם. הוא לא חושב הוא לא שמע אף פעם על סטטיסטיקות. הוא לא קיבל נתונים. זה נושא בור לגמרי. זה שדה בור, אף אחד לא יודע מי נגד מי. גם בזמנו, וצריך לשכנע. זה מחזיר מאוד שוב לוולידציה. הרי כשאתה רוצה להראות הוכחה שיש פה באמת רעיון, שיש מה להשקיע בו, אתה רוצה להראות, הנה, הוכחתי, ראיתי, הוכחתי לכם שיש פה בעיה אמיתית, אבל גם לאסוף את המקרים האלה, זה מאוד בעייתי, כי זה מאוד מאוד אישי. באמת קבוצת מחקר, שעשתה מחקר אדיר, זה לקח לנו איזה 1.5 שנה, אקדמי, והבאנו נתונים. קודם כל אספנו נתונים, אמרתי שיש נוסחה, גבר, אישה, יהודים, נשואים כדת משה וישראל, גילינו ש48% מהתאים המשפחתיים במדינת ישראל הם מחוץ לנוסחה. כמעט מחצית מהאוכלוסייה. אז מה הם עשו? ויתרו. כשאומרים כהן וגרושה לא יכולים להתחתן, מה אומרים להם ברבנות? תמצאי מישהו אחר. תמצא מישהי אחרת. וואו. ומוצאים, מה עשו הלהט"בים? אמרו להם, המרה, תמצאו מישהו אחר. זו תשובה מאוד ברורה לשאלה שלך. מוותרים. ואומללים. ומדוכאים. ולא טובים לחברה. ולא מועילים לה. אז את זה צריך למנוע. כי אסור לעשות דברים כאלה, זה ממש, זה לא מוסרי, זה לא מוסרי לדכא אנשים. אז איך הצלחת לחולל את המהפכה הזאת? לקח לי 2 שנתיים. אם את שואלת, כולם היו מתנדבים, גם אני. לא היה לנו מה לאכול, גם הרואה חשבון שטיפל בכמה גרושים שהצלחנו לאסוף, היה מתנדב, כולם התנדבו. זאת אומרת, זה היה 100% התנדבות, ול100% התנדבות להשריד את זה 2 זה קשה מאוד. הבאתי כסף מהבית קצת, עשינו איכשהו, נתתי חיים לעניין, תרמו לנו את המקום, תרמו לנו את הציוד המשרדי, הכל. אבל אנשים טובים כאלה, חברים, לא שום דבר מסודר. כלומר, הכל מקשרים אישיים. קשרים אישיים לגמרי, זה מה שהיה. אחרי 2 פגשתי אישה, שעמדה בראש קרן, הייתה נציגה של קרן בישראל, קרן fundraising, גיוס כספים כזאת, שאני חושבת שהקזתי את דמי וישבתי איתה ימים ושעות, ולא האמנתי שאני אצליח לצאת מהלופ הזה. זה משבר מאוד קשה. מי יכול להחזיק 2? נכון. החזקתי. זה גם מאוד מערער, כמו שאמרת. מאוד, מאוד. זה מחליש. אתה כבר מאמין שזהו זה. שאין סיכוי שזה יקרה. אין סיכוי. אני חושבת שבעולם הסטארט-אפים הטכנולוגיים
זה כמעט לא יכול להתרחש. גם אתה צריך, זה הקרבה. כן. אתה מקריב את חייך. זאת אומרת, למדתי מקצוע, הבאתי כסף הביתה, ופתאום נהייתי כלום. זה גם, זה מערער את כולך. בתוך כדי גם מנהלת משפחה, חיים פרטיים שאמורים להתנהל. ורק גורמת תוצאות, ובזבז את הזמן לכל העולם ואשתו, מה את עושה? אבל לא נשמעו כאלה טענות, רק הייתה תחושה פנימית כזאת, שאני בעצם סתם משחקת בחול. ואז אני חוזרת לאותה פגישה, והאישה המדהימה הזאת, אחרי היא הייתה דקדקנית ביותר, הוציאה לי את הנשמה על כל תא ותג, וחקרה ושאלה, והחליטה שהיא תומכת בי. טוב, חשבתי שנקבל 10,000 שקל. היא נתנה לי $60,000. וואו. לא היה לי אוויר. איזה כיף, איזה שיגעון. אז אפשר, זה יכול להצליח, זה קל. פתאום נהיה לי קל. אחרי שאני מקיזה דם, אני פתאום חשבתי שזה קל. זה לא קל בכלל, זה גם קרה פעם אחת, ואישה, בתוך התמונה שזה בכלל, היו גם כאלה שהכירו אותה ואמרו לי, עזבי, אין סיכוי, לא תיתן לך. וזה, אני זוכרת שהיא אומרת לי את זה, והיא אומרת, אני פשוט מהמרת עלייך, אבל זה מה שגם משקיע עושה. חד משמעית. רק שהטרמינולוגיה הזאת לא הייתה מוכרת לי. מה זאת אומרת, מה, את לא מאמינה לי? מה זה מהמרת עליי? אני אוכיח שאני מסוגלת. היום זה כל כך מוכר לנו, הניסוחים האלה. נכון. אפשר לראות את זה כהשפלה ואובדן אמון וכן הלאה, זה נתן לי המון כוח. אני חד משמעית אומרת לך כאן ועכשיו, שאילו הייתי גבר, בפני אותה אישה, בפני אותה קרן, הכל אותו דבר, הייתי מקבלת פי 3. למה? זה אמרה קשה מה שאת אומרת עכשיו. ככה. לא. כי זאת התפיסה. אז זה היה. לא היו אומרים מהמר. אבל זה כי את חושבת, כי את היית דורשת, כי את דרשת פחות ובגלל זה קיבלת פחות? לא דרשתי פחות. דרשתי הרבה יותר. ממש לא. מי שדורש פחות, לא נותנים לו יותר. צריך להתחיל מגבוה. לא להגיד בדיוק מה אתה צריך. למרות שהם דורשים רזולוציות מדויקות. מה יעלה למה, וגם לא אוהבים לתת סיד מני. כי זה כסף לתחזוקה, להקים. אוהבים לתת כסף לפרויקט. אחרי שכבר רואים את זה שזה עובד. כן, כל מה שקשור בלתת לאנשים משכורות, או לתת צידה, לא אוהבים. הסבירו לי את זה, זה כאילו שבאתי לשולחן הדיון, אני הבנתי אבל אני חייבת את זה. כאילו, איך אני אעשה משהו? איך אני אניע האנשים, אם אני לא אשלם להם? זה נורא נחמד שאני. והצלחתי. 2 סחבתי אנשים. אגב, חלק מהאנשים האלה איתי עד היום. שזה מפתיע ברמות. וזה מעצבן מאוד את המדינה, איך יכול להיות? הם לא מקבלים שקל, והם מלווים אותי, רובם משנת 2002, ויש גם כאלה שקדמו עוד מ-98 שקמנו. אז הם איתי, והם עדיין מאמינים, והם עוברים איתי את כל הגיהנומים הקטנים האלה. שעדיין קיימים עד היום, ב-2026. אנחנו מדברים על כמעט, אנחנו מדברים על 18 שנים. כן, כן, כל הזמן. ניסו לשלול לי את רישיון עריכת הדין. המדינה ניסתה לעצור את העניינים. גורמים פרטיים, שבאופן, כל מיני תביעות הזויות ומכוערות, כל הזמן. אז את יודעת, אנחנו 2026, שוב, נישואים אזרחיים, זה משהו שהיום אנחנו כבר יותר מכירים. לא צריך. היום גם לא. אז מה היום? רק ידועים בציבור. רק ידועים בציבור. זאת דעתי, ידועים בציבור. המצאתי תעודת הזוגיות שהיא גילום של תצהירים משפטיים. תצהיר זה כלי מעולם המשפט. אתה חייב להצהיר בפני עורך דין או נוטריון, שכל מה שאתה אומר אמת. אם לא, אתה צפוי לעונשים. הקבועים בחוק זה עונשי מאסר גם. זאת אומרת, אתה מזהיר את המצהיר שהוא חייב לומר אמת. והאמת שלו היא האהבה שלו, החיים שלו עם הבן זוג שלו, או בת הזוג שלו, החיים שלהם במשק בית אחד, בקורת גג אחת. זה כל מה שנדרש, הרי זה מה שאמרתם בפסקי הדין, שצריך א', ב', ג'. אז אני מוכיחה לכם בתצהיר משפטי, א', ב', ג'. אתם רוצים עוד הוכחות? נספק. יש כל מיני עוד תצהירים, אפשר להראות חוזה שכירות, ואפשר להראות
צילומים של הבית ושל הסלון, ואפשר להראות את הילדים שלנו. כלומר, כל היום הוא אפשרי, בלהבדיל מפעם. אתה מביא את הסופה של ההוכחות האלה. כל מה שתעודת הזוגיות היא בעצם תצהיר, שמוכיח, מסייע לך להוכיח שאתה בזוגיות, זאת המטרה שלה, והיא בעצם, אני לא ביקשתי רשות מאף אחד לא לרשום אותה, גם שם היה לי קרב ברשם הפטנטים, לא ביקשתי מאף אחד רשות שיחוקק אותה או שיקבל אותה, כלום. אמרנו בואו נציף. אז בואי נדבר על עוד איזשהו פטנט שלך, שנקרא צוואה ביולוגית. מה זה למעשה? זה, גם פה לא חשבו שזה קשור לתא המשפחתי, אבל אני מקווה שהבהרתי עד עכשיו שאנחנו מדברים על המשכיות ועל התכנות של החיים ועל הצורך בחיים, ככה זה נולד. זה נבט במוחי בעקבות ביקור של בחור צעיר במשרדי שבא לעשות הסכם ממון עם בת הזוג שלו. הכי קונבנציונלי בעולם, הולך להתחתן ברבנות, רוצה לעשות הסכם, וקובע איתי פגישה, ומגיע לפגישה חצי שעה לפני הזמן, לבד. לא מקובל. אנחנו עושים הסכם, מה לבד? מה באת עכשיו? מה זה? אז הוא אומר לי, תקשיבי, אני חייב לספר לך משהו, ואת אחר כך תביני. ואז הוא מתחיל לספר לי שהוא שירת בצבא, במהלך השירות הצבאי הוא לקה באיזושהי דלקת באשכים, שהוא לא הצליח לתפקד, וכולם ירדו עליו וצחקו עליו, ואמרו שהוא משתמט ומתחמק, והיה לו שירות צבאי גיהנום, והוא הלך לכל הרופאים בעולם, וכולם חשבו שהוא ממציא, עד שהוא הלך לרופא פרטי, והרופא פרטי אמר לו, מותק, אין לך שם כלום, רק מים. אתה לא פורה, ולא יהיו ממך ילדים לעולם. אני, המומה, לא יודעת איך להגיב בכלל, ואיך אתה, למה אני קשורה לסיפור הזה? מה אתה עושה לי? אנחנו באנו לעשות הסכם, אני לא, מה? ואז הוא אומר לי, היא לא יודעת. היא לא יודעת שממני לא היו לה ילדים. אמרתי, אתה רציני? וואו. כלומר, אתה ממנה אותי לעשות את המלאכה שלך, וזו הזוגיות שלך, והגענו עד הלום, זה חתיכת דילמה. משהו ענק. ענק. ואז אני צריכה תוך 20 שניות, כי היא תכף באה, להחליט אם אני עוזרת לו או לא. ואני אומרת, תראי, את חייבת לעזור לבחור הזה. הוא במצוקה נואשת, הוא סיפר לך משהו הכי אינטימי בעולם, והוא מאבד את עולמו. הוא אמר, אני מרגיש מתחת לשטיח. אני לא גבר, אני כלומניק, אני אפס. רצו שם כל מיני תיאורים עצמיים קשים מאוד. אמרתי לו, תשמע, בוא נדבר איתה. ננסה להעביר את זה. אם היא אוהבת אותך, זה יתקדם. יש היום כל מיני פתרונות, בטח אפשר למצוא משהו, כבר היו תינוקות במעבדה, כל מיני כאלה. אז אכן היא הגיעה, דיברנו על העניינים הטכניים, ואז לאט לאט אני גולשת לחלק המהממת הזאת, שברור לי שהיא לא עוברת בקלות, אבל אני מעבירה לה את המסר, היא בהלם ואומרת שהיא צריכה לחשוב, והם הולכים הביתה, הם לא חותמים על כלום, ואמרתי, אוקיי, תלכו, תחשבו, תגיעו למסקנות, אני אחכה כאן ונעשה את זה כמו גדולים. האמנתי שהיא תתרצה כי היא אוהבת אותו מאוד, וזה מה שקרה. מבחינתי הם עפו לחיי האושר שלהם, ואני כבר לא בתמונה, אבל זה היה באמת הניצוץ שהדליק את האור, שאמרתי, רגע, הבחור הזה התגייס כשהיה פורה. אלמלא ההזנחה הפושעת הרפואית, שאף אחד לא טיפל בו והפכו אותו לפרזיט, הוא היה יכול להיות אבא. היו מטפלים בו, או שמבריאים אותו, או שמחלצים זרע, והכל היה בסדר. אמרתי, רגע, אז יכול להיות שיש עוד מקרים כאלה? מה בכלל יכול לגרום לאימפוטנציה מוחלטת כזאת? ועשיתי, ממש יצאתי למחקר מדעי, אקדמי, הייתי בכל בנקי הזרע בארץ, זה לא בנק זרע אחד, יש בארץ 15 בנקים לזרע. בדקתי עם המומחים מה יכולות להיות הסיבות האפשריות, ואנחנו מדברים על בן אדם חי לגמרי, שיכול היה לעשות לעצמו ביטוח חיים. זה ביטוח חיים, לא הביטוחי חיים שמוכרים לנו שהם ביטוחי מוות. הרי זה מקרה מוות, איך הם הצליחו? זה גם שינוי תודעה שחברות הביטוח הצליחו למכור ביטוח חיים.
אבל אני מוכרת ביטוח חיים. שים את החומר הגנטי שלך, ותשמור אותו, אם חלילה תצטרך. ואילו לבחור הצעיר הזה היה מוציא זרע בגיל 18, אבל מי חושב על דבר כזה? את יודעת, אני גם היום אגב, אחרי מלחמות ישראל, והנה האחרונה עוד ממשיכה לצערנו. בגלל זה אנחנו פה. כי קשה לי לגרום למודעות הזאת, שאנשים יחשבו על זה. תחשבו על זה. אתם לא צריכים למות. ובכלל אף אחד לא אומר שתמותו. מספיק שתהיה איזה דלקת מעצבנת, ותגרום לכם לתקלה. שלא לדבר על מחלות סופניות, או מחלות, אתה ניצל מהם, או כל הטיפול הכימותרפי. אבל מה פה היה למעשה השינוי? כלומר, בעצם את רוצה... השינוי, יש מעבדה שיכולה לעשות את זה. יש אנשים שיכולים להתערם בצורה כזאת, ולפתור את הבעיה שלהם. מה הבעיה? זה טכניקה. נכון. גשר בין המעבדה לחיים. לא רק במעבדה תפתחו את הדברים. אבל למה אנחנו צריכים לקרוא לזה צוואה ביולוגית? כלומר... לא, זאת לא הגענו לשם. אנחנו קוראים לזה כרגע שימוש בחומר הגנטי של עצמנו. ממש, לא דובר. אני מסיים את הסיפור שתבין איך הוא הפך להיות צוואה ביולוגית, שבעצם אני מחליטה לומר, בגלל הסיפור של הבחור הזה, שאולי כל האנשים הצעירים, על אחת כמה וכמה חיילים, שיקפיאו. והנה, יש לנו כל האנשים הצעירים מתגייסים לצבא, בואו תציעו להם, תראו, יכול להיות שיהיה להם דלקת. יכול להיות שיהיה להם הלם קרב. יכול להיות שהם יפגעו בתאונה. יכול להיות שהם יקבלו מחלה. כל הדברים האלה היו בעובדות שהמומחים נתנו לי. אז למה שלא ישמרו את זה? נכון. אפשר. זה כלום. זה בקבוק ופלייבוי, והוא גומר את הסיפור הזה. החיול. כן. הם מקבלים זריקות. לא, תספרו להם. מה? 100% זה לא יקרה להם. מה אכפת לכם? זה כלום. זה קשית של טרופית, שם שומרים את זה. זה המשקל הפיזי שזה תופס. במינוס 40 מעלות, במיכלים כאלה, שבתוך מיכלים כאלה יש מיליארדים, זה שום דבר. אז איפה זה עומד היום? באותו מקום. זאת אומרת, בעקבות ההצעה הזאת עשיתי בשנת 2021 מסיבת עיתונאים, ואז זה נכתב פעם ראשונה, אף אחד לא חשב על זה קודם, להקים בנק זרע לחיילים. אני לא חושבת שצריך, אבל אז אמרתי, כי אני חושבת שצריך להקים בנק זרע לאנשים שרוצים להקפיא זרע. יש כבר בנק זרע. כן. אז פשוט תקפיאו, רק תדעו. כלומר, לייצר איזשהו זעזוע כדי ששנייה תהיה מודעות. בדיוק. בואו, מודעות. זה כלום, תעשו את זה. לימים הגיעו אליי, בעקבות העניין הזה, הורים שכולים, אני אז בכלל לא חושבת על זה, והם אומרים לי, רגע, אנחנו תרמנו את כל האיברים של הבנים שלנו, למה לא אמרו לנו? למה לא אמרו לנו שאפשר בעצם להוציא זרע עד 72 שעות אחרי המוות? זה אתה שנשאר עוד 72 שעות אחרינו, שזה מדהים. כן. זה מידע יוצא מן הכלל, כאילו שאנחנו אומרים, רגע, שנייה, אז וואו. אז אפשר לפני, עדיף, 100% עדיף, אבל אפשר גם אחרי. אבל תספרו לאנשים שאפשר. למה אתם לא מספרים? הייתה התנגדות נוראית. כי למה? כי זה חילול המת? כי מה? לא. איך אני יכול להגיד לחייל בן 18, כמו שאת אומרת, אני לא מבינה עוד, שאתה אולי תמות. זה כלומר עניין מוסרי יותר. זה ניסיון. תכף אני אסביר לך למה הוא כושל. אז למעשה, מה שאת מדברת עליו זה שעד 2021 לא הייתה בכלל מודעות על השיח הזה שהיום אנחנו ב-2026, 5 שנים אחרי, לדבר על קבלת זרע מחייל שנפל במלחמה, לצורך העניין. הייתה מודעות, כי כבר ניהלתי כמה תיקים והם היו מאוד מפורסמים, אבל באוקטובר חל שינוי מאוד דרמטי, כי מספר ההרוגים היה לא בהכרח חיילים, כפי שאת יודעת. את מדברת על אוקטובר 2023, על 7 באוקטובר? חל שם שינוי דרסטי בכל העניין, בגישה של המדינה, בכל. אבל כשאני מדברת בשנת 2001, פריק שואו, משוגעת עם כל המשוגעים. אף אחד לא רוצה לדבר איתם, אף אחד לא רוצה להתעסק איתם. הם תומכים בי, ההורים השכולים, למיניהם. והם הולכים איתי.
את כברת הדרך הזאת, ואנחנו מנסים לדברר את זה. אני כותבת לשר הביטחון, לרמטכ"ל, לרב הצבאי, למנכ"ל משרד הביטחון. הם טוענים בפניי שזאת דמורליזציה. אי אפשר לעשות דברים כאלה. אתה לא יכול להגיד לחיילים צעירים שיעשו דבר כזה. מדברים על 2001, חשוב להדגיש כן, את זה. כן, 2001. אמרתי, למה אתה לא יכול? הם לא בשלים לזה, אמרתי, אתה רציני? אתה לוקח אנשים צעירים, שאתה קורא להם לא בשלים, ואתה לא מספר להם שהם יכולים למות, ואתה לא מספר להם שאתה נותן להם כלים שממיתים, אתה מנצל אותם? אתה חושב שהם ילדים? אתה לא מוסרי. לעולם אתה לא יכול לטעון טיעון כזה, כי זה לא מוסרי, כי אתה לא מספר את האמת. האמת, הם צריכים לדעת אותה. אין דבר כזה, זה לא טיעון. תכניס אותו מתחת לשטיח, לא יישמע. הם באמת אמרו, כן? אי אפשר להגיד על אדם כזה שהוא לא בשל, ואחר כך להשתמש בו. זה הדבר הכי לא מוסרי בעולם. נכון. אז מה עושים משם? מה הרמטכ"ל או שר הביטחון עונה? אז לא, אם יבקשו, נסכים. הבנתי. אבל אם יבקשו, תעזור לי, שידעו. מי יבקש? אף אחד לא יודע, לא יבקש. נכון. זה לא יקרה. אני רוצה לקצר את העניין ולספר שאני בעצם פונה גם לגורמים בינלאומיים. פניתי לרמטכ"ל האמריקאי, לצבא האמריקאי. פניתי לאנשי ביטחון בצבאות למיניהם בכל מיני מקומות בעולם. לחשוף את הידע הזה, וזה עזר. היו מקומות שהתארגנו לזה יותר, היו מקומות שנבעטו. בבירות אירופאיות שעברו את מלחמת העולם השנייה, יש טאבו שלם על כל נושא הפריון. כמעט ואי אפשר לעשות ילדי מבחנה וכן הלאה. ספרד היא מהווה איזשהו מרכז אירופאי, לא גרמניה, לא בלגיה, לא, זה ממש, הם לא רוצים להתעסק בזה. ומה קורה בישראל? ובישראל אין חוק למה שאני אומרת, אין כלום. הכל בעצם רעיון. אבל רעיון שאפשר, הוא לא נאסר. נכון. אז אם לא נאסר, רק צריך להגיד אותו. הוא מותר. זה מה שלמדנו, מה שלא אסור הוא מותר. אבל, ואז, שנה אחרי כן, קורה הסיפור של החייל שנהרג בעזה, ואימא שלו פונה אליי, כי היא יודעת, כי היא כבר שמעה על כל השתלשלות האירועים, זה היה קרוב קצת. וכאן מתחיל בעצם הסיפור הפרקטי. היה לי עוד קצת קודם לכן מישהי אחרת שאיבדה את בעלה, והיו לה 2 ילדים והיא רצתה ילד שלישי. אנחנו מדברים שוב כבר על מלחמת השביעי באוקטובר 2023? לא, אנחנו מדברים על 2002. 2002, אוקיי. אני מבינה שבנק הזרע, אנחנו עותרים לבג"ץ להוציא את הזרע, כי זה נגד המדינה. המדינה מחזיקה את הבנקים לזרע. כדי שהם יפעלו לטובת העניין, אנחנו צריכים לקבל אישור מהמדינה. באופן רגיל תובעים את המדינה בבית המשפט העליון, מה שנקרא בית הדין הגבוה לצדק, בבג"ץ. אז אני פונה לבג"ץ שייתן צו שאפשר יהיה להוציא זרע מן המת. זאת הייתה פעם ראשונה, והבג"ץ נעתר. כי יש לנו 72 שעות, ואם לא יעתרו, נגמר הסיפור. כן. אנחנו רק מדברים על לאפשר הוצאת זרע. לא, בשום אופן לא להשתמש בו. רק לאפשר את ההוצאה שלו. שזה עולם ומלואו. בין בכאילו ובין באמת. כן. אז את השלב הזה עברנו, ואז אני מבינה שהם מחזיקים את זה, כי זה מוחזק אצלם. איך אני אוציא את זה מהמדינה? כדי שאני אשתמש. במשא ומתן. משא ומתן מול היועץ המשפטי לממשלה. באותם ימים היה, זה התחיל עם אליקים רובינשטיין, אחרי זה היה מני מזוז. ואני מבינה שהוא מתנגד טוטלית לעניין הזה. לצנינים בין, אבל לא מוכן לשמוע. מה פתאום? כי זה בעצם כוחות פוליטיים שהיו שם, באג'נדות? לא, זה בעצם לאתגר את הטבע. מה עכשיו את נכנסת לזה? עזבי, שימותו גם ההורים וכולם, עזבי, אנחנו גמרנו עם זה. יש למדינה שיקולים. שיקולים של תודעתיים, של שינוי קונספציות, זה מאוד קשה. מנגנונים שלמים, לערער אותם. יש כאן עלויות מסוימות, הן מאוד נמוכות אגב, כלכלית. אבל יש פוטנציאל לעלויות נוספות. אתה מביא, הם מתחילים לדבר איתי בשפה בעייתית, להוליד יתום, להקים מצבה.
אז הנה מתייצבת המצבה בפניכם של סביי וסבתותיי שנספו בשואה. אני המצבה שעומדת בפניכם. אסור היה שיוולד, זה קשקוש. נכון. זה חוצפה, זה שערורייה. וזה שוב, התערבות של החברה בזכויות הפרט, בזכות של האדם לחיות, שזה נורא. ואחר כך הם אומרים שהוא יהיה יתום מראש, אבל סליחה, אתם מאפשרים נטילת זרע מבנק הזרע לכל אישה שרוצה להוליד, והילד אפילו לא ידע מאיפה הוא בא ולאן הוא הולך. כלום. לא יהיה לו כלום. מה זאת אומרת? פה יש ילד עם משפחה, דודים, דודות, סבים, סבתות. נכון, חסרה חוליה הכי משמעותית, אבל זה יותר טוב. כאילו יותר קל יהיה להיקלט, להבין, לחיות חברתית. אין תשובות. כי זה, אני באמת מאתגרת את זה. זה דילמות מוסריות שבאות לדיון. חברתיות, פסיכולוגיות, מוסריות, משפטיות. אפשר לנפח את זה מפה עד הודעה חדשה, ואפשר להגיד, בואו נרד קצת מהעץ הזה. תשחררו ותנו לה. בואו, כן, תנו, תשחררו. אנחנו ישר, זה קל לנו. אמצעי הגנה הקל ביותר זה להגיד, דילמות, מוסריות. לא, תשתחררו, תחשבו בטוב. מה נעשה עם הדילמות האלה? הבן אדם שאיננו, זה כבר לא משפיע עליו. אז את יודעת, אם אנחנו רגע קופצים מ-2001-2002 ל-2020, אפילו 6, בסדר? כי גם היום אנחנו נמצאות בשיח הזה. נכון. אנחנו ממש, לפני שבוע, היה את הסיפור של בעצם החלל החטוף, יותם חיים, זיכרונו לברכה, שהיה בשבי חמאס ל-65 ימים, ונהרג בשוגג מירי צה"ל, ובאמת לא מזמן יצאה איזושהי כתבה שאימא שלו נלחמה כדי לאפשר להוציא את הזרע שלו, וכמו שאת אומרת, זה לא מקרה חד פעמי או שהוא מאוד מיוחד. לא תקדים, לא מיוחד, לא חדש, אבל זה לא יצא כתבה, ניתן פסק דין. כלומר זה שוב, עדיין אנחנו במסלול המשפטי לא משחררים, משאירים את ההחלטה הזו בידי שופט. אני כועסת על זה, כי אני לא חושבת שבתי המשפט היו צריכים להיות חלק מהפרוצדורה הזאת. כן, במקרה שלה היא הצליחה, אבל כמו שאת אומרת, הפרוצדורה קיימת ועדיין זה בהחלטת שופט. ויש כאלה שלא מצליחים. כי בעצם דן בית משפט, זה הגיע גם לבית המשפט העליון כמה פעמים, ובמקרה הכי רחב, 11 איש מחליטים אם יהיו חיים או לא יהיו חיים, וכל הזמן עוסקים בשאלה, מה חשב המת? למה התכוון המת? האם הוא נתן הוראה מפורשת, הוראה משתמעת? אני חושבת שזה לא רלוונטי. אני כועסת על זה. אני יודעת שאני עושה את זה. בשביל המשפחות האלה אני נאבקת בדיוק במסלול שהעולם הכתיב לי. ואני לא מצליחה לשחרר את זה ממנו. אבל אני חושבת שאם יעצור העולם רגע ויחשוב על כל הטלטלה הזאת, ועל השאלה, אני בהחלט חושבת שזה צריך להיות בליווי פסיכולוגי למשל. בהחלט, ליווי של עובדים סוציאליים, עטיפה של המשפחה, להמשיך ללוות אותה, שמשרד הביטחון ייתן את כל כוחותיו ומשאביו לעניין הזה. אבל ההחלטה נפל לפור. נותרו אנשים חיים שאיבדו את הדבר הכי חשוב להם בעולם, והם מרוסקים forever. אי אפשר להחזיר אותם, אי אפשר להחזיר להם את מה שהם איבדו. אבל כן אפשר, בהחלט אפשר, להחזיר להם את המשמעות, את משמעות החיים, את הרצון לחיות בשביל האחרים. אפשר לא לחבות אותם. תארי לעצמך שבתוך בית אחד יושבים 3 אנשים מעונבים ומנופחים, והם מחזיקים מפתח החיים. בחוץ עומדת משפחה קופאת מקור, אומללה ומסכנה, והם מנפפים ככה במפתח ואומרים לא נפתח לכם. זהו. זה, אם אפשר לתאר את זה מטאפורית, סיטואציה הזאת, זאת אומרת, המדינה מחזיקה את המפתח, והיא מדברת איתי על מוסרי לא מוסרי. זה לא מוסרי להרוג את האנשים האלה. זה לא מוסרי. למנוע מהם את הזכות לחיים חדשים, לרצון לחיות. אנשים כאלה מתאבדים, אנחנו יודעים. אז לא הרגתם, לא גרמתם. אני לא מאשימה את המדינה שהילד יתגייס והוא נהרג, ואת עכשיו תחזירי לי. זה לא בא מהמקום הזה, אל תחזירי לי. עכשיו יש לך הזדמנות לאפשר לי. אני לא כועסת עלייך, כי אני שלחתי את הילד,
כי אני לקחתי בחשבון את האפשרויות, למרות שניסית להסתיר את זה ממני כשהצעתי להקפיא, אבל זה קרה. אבל תאפשרי. עכשיו, כמה לא מוסרית את יכולה להיות, ולשחק איתי במילים האלה מוסרי לא מוסרי, אין דבר יותר נוראי מזה, ומעצבן מזה, וחצוף מזה. ולכן כשאני יושבת בבתי המשפט ומלווה את המשפחות האלה, וצריכה לעבור איתן את כל הסיוט הזה של החקירות, למה התכוון, איך התכוון, מה אכפת, מה זה משנה, אני לא מזלזלת. אם מישהו לא רוצה, תכתוב. תודיע לא, שלא תעזו. למה הוא יכול לתרום כליה ולא יכול לתרום עושר להורים שלו? זה בסדר? זה אותו דבר. כלומר, נכון, לתא הזה יש פוטנציאל חיים. זה נוגע לשאלה משפטית אחרת של מה מעמדו של תא מין, זרע, ביצית או עוברי, מה המעמד המשפטי שלהם? אין לזה תשובה. אז באמת, את יודעת... אם זה רכוש, אז אפשר להוריש אותו. שם צריך להתעסק, אבל את זה לא מוכנים. אז מה את חושבת השקר הכי גדול של גברים ונשים מול הממסד היום? שוויון זכויות, כאילו. זה שאומרים הסיפור הלכאורה הוא שמדינת ישראל היא מדינה ליברלית, ובה כל בן אדם שווה בפני החוק. לא. עובדה שלא. כי עדיין יש חורים בגבינה. כשיש ענקים, וכשיש אנשים שכל פשעם וחטאם הוא כזה שהם רק לא רוצים להיות לבד, זה כלום, הם רק רוצים משפחה, זוגיות אפילו, עזבי ילדים, זה כבר מעבר להרי החושך. אני הבאתי לארץ את כל הנושא של הפונדקאות, ואחר כך זה התפתח להקל על הלהט"בים ברישום הורותם באמצעות צווי הורות, והם לא היו צריכים לאמץ את הילדים שהם תכננו בעצמם. יש שם הרבה מאוד פלונטרים שלא ניכנס לזה, אבל אפשר היה להקל. החשיבה לצערי, כשאתה נכנס לעולם המשפט, שהוא בסופו של דבר עולם מאוד מוגדר ומובנה, אבל צריך כבר בפקולטה למשפטים ללמד חשיבה יצירתית. צריך ללמד את זה, לחשוב. לא רק בפקולטה למשפטים. לא, אבל זה העולם שאני באה, וזה הכלי שאני משחקת בו, אם אפשר לקרוא לזה לשחק. הטלת הספק? חייבים להטיל ספק. חייבים להטיל ספק, וחייבים להסביר שמותר להטיל ספק, שאפשר גם לפרש. זה נכון שליטיגציה, המשמעות שלה היא באמת הפרשנות, והיכולת בעצם להידבר ולשכנע, אבל לא משקיעים בזה בכלל. אני לא זוכרת שאי פעם אני למדתי את זה בפרקטיקה, בחיים, ובעיקר מבית הוריי. אבל אנחנו, שהדת שלנו, היהודית, מקדשת את הדיבייט, את הוויכוח, הרי התלמוד כולו בנוי על זה. זה אומר שלי היא, זה אומר, שניים אוחזים בטלית, זה אומר שלי, זה אומר שלי. כאן מתחיל העניין, כל אחד מושך בכיוון שלו, תנסה לשכנע. את כל הדיבייט הזה חייבים ללמד. אולי אני טועה והיום כבר הם לומדים את זה, אני לא יודע, אני עברתי כבר לפילוסופיה. תגידי ככה, מסר אחרון למי שמאזין לנו לפרק המרתק, ואפילו את יודעת, זרקת ככה בנקודה, אני זו שגם עולם הפונדקאות זה כבר נושא בפני עצמו, שגם אותו הבאת בעצם לשולחן ולאותו דיבייט. האמת שכל התורה כולה כתובה בספר. בספר שאני כתבתי והתפרסם בשנת 2016 בהוצאת מודן. בגן של אלוהים או בגן של אלוהים? בגן של אלוהים, וזה נהדר מה שאמרת. כי אתם רואים פה בעצם את התפוחים, שזה כל האפשרויות, הווריאציות שנוצרות, סוגים שונים של תפוחים, זה כמו שושלת. נכון. ובגן של אלוהים, בגן של אלוהים זה המשחק. אבל אני הרגשתי שאני מסתכלת לאלוהים בעיניים ואומרת לו, אתה רואה אפשר. זאת הייתה התחושה. לא שאני מאמינה גדולה, אבל זאת הייתה התחושה. כל פרויקט שאני עשיתי, ונתקלתי בקיר בטון, פלדה, אני לא יודעת, הוא היה אסטרטגי. לא סתם נכנסתי בקיר. כשאני נוכחתי לדעת, ניתן לדוגמה את הצוואה הביולוגית, שהנושא הזה הוא מטריף את השיטה, שהוא מבהיל אותם, שהוא לא יעזרו לי, והטענה הראשונה הייתה,
שהחוק בכלל לא מכיר במעמדם של סבים וסבתות. אין דבר כזה בחוק. יש הורים, יש ילדים. זאת מערכת היחסים. מה זה סבים וסבתות? פתאום להיות סבים וסבתות. הבנתי את זה. ועזבתי את זה לרגע, ועברתי לחקיקה. בגלל שצריך חוקים כדי לעשות מלחמות. זיהיתי שאחת הבעיות במדינת ישראל באמת עוסקת בסבים וסבתות, שניתק הקשר ביניהם לנכדיהם. וזה קשר נורא חשוב, הוא מאוד משמעותי, ואתה לא, כמי שלא היה לה, סבא וסבתא, אני יודעת כמה זה חשוב, כמה התקניתי במי שיש לו, וכמה אסור למנוע את זה. ואז גיליתי שבמעגל הניכור הסבי נמצאים 300,000 איש. ילדים שהוריהם נפלו והנשים שנותרו לא מראות אותם, לא מאפשרות לסבים להיפגש איתם. הורים שהתגרשו, שמונעים סדרי ראייה. הורים שהסתכסכו עם הוריהם ולא נותנים להם לראות את נכדיהם. פתאום התגלה עולם מטורף. ואמרתי, רגע, ואין להם זכויות בכלל? איך יכול להיות? היום משפחה לא צומחת לרוחב. אין 13 ילדים, זה כל כך הרבה. אנחנו מעריכים חיים, והמשפחה צומחת לאורך. תראי את מלכת אנגליה, לא הרפתה. ונכדים ונינים ובני נינים, חימשים, כאילו. זאת אומרת, צריך לדאוג לקשר הזה. אין, משפחה זה אצלי בנשמה, אי אפשר לנתק אותי מזה. זה כל כך חשוב. ואני אומרת, אז הם חלק מהאפיזודה הזאת, אי אפשר. וחוק הכשרות המשפטית, זה החוק המשפטי שנחקק בנושא זכויות הוריות לגבי קטינים ואפוטרופסים וכן הלאה, וחייבים להכניס שם סבים וסבתות. שיהיה להם זכות להיפגש עם נכדיהם, ולו פעם אחת, והסדרי ראייה או משהו. הם אומללים. פנו אליי, בעקבות העניין הזה, הקמתי פרויקט, עוד מיזם, שנקרא סב השעה. שמה זה אומר? שהוא מאפשר לסבים לפנות לקו חם, ולהעלות את הבעיות, ונראה איך אפשר לפתור אותם. אם זה גישור, פישור, בית משפט, כל האמצעים. והוא נועד בדיוק לפלטפורמה הזאת של האומללים האלה, שאין להם זכות. לפעמים בצדק, לפעמים שלא בצדק, אבל צריך לברר את זה. ואז פניתי לחברי כנסת, האמת שהמפד"ל היה אז, והצעתי להם, אולי קראו להם כבר בשם יותר מתקדם, אני לא זוכרת, אבל הצעתי להם להכניס את התיקון הזה. הרי משפחה שהיא אמונית, דתית, היא מאוד תאהב את זה. נכון. וגם אני אוהבת את זה. כלומר, קדושת החיים, קדושת נכון, המשפחה. נכון, קדושת המשפחה. אני גם מאוד אוהבת את זה, וזה מאוד חשוב. והבאתי נתונים, והראיתי אסמכתאות, והבאתי סיפורים. אמרו, וואו, זה חייב תיקון. בשנת 2010, תוקן. הוסדר העניין הזה, וניתן מעמד בחוק לזכויות ראייה של סבים וסבתות. הם יכולים לתבוע במקרה שמונעים מהם, שזה היה יוצא מן הכלל. ואז חזרתי לעולם הצוואות הביולוגיות, האנשים שנקטעו חייהם, ואמרו לי שסבים וסבתות שלהם הם חסרי משמעות, אין להם סטנדינג, הם לא יכולים לעמוד בבית משפט בתור מה. ואז הבאתי, אין דבר כזה, זהו, יש להם כבר. זאת אומרת, החשיבה הייתה סיבובית. הייתי צריכה ככה, קודם כל לשנות הערכאה המשפטית שדנה בעניין, ולא לפנות לבג"ץ, אלא ללכת לבית משפט בדרגה של משפחה. זה פתר לי את כל המסלול, עם אפשרויות לערער ולנצל את הכלי הזה עוד ועוד פעמים. זה התכתב עם המהפכה של הנשיא אהרן ברק, שאמר צריך להוריד סמכויות יותר ויותר לערכאות הנמוכות, וזה היה מצוין. כלומר, ניתחת בעצם את המגרש משחקים שלך, והבנת בדיוק מי הגורמים שאת אמורה לפנות אליהם, כדי להגיע באמת למטרה שלך בסוף. שח, מת. וזה בדיוק המשחק. אתה לוקח את הכלים, ומתחיל לשנות את הסדר, קובע את המהלכים. אז סידרנו את המהלכים המשפטיים, עכשיו אנחנו דיברנו על מהלכי התודעה, שינוי הקונספט, כשאני פועלת במקביל בכל המישורים האלה, אני אומרת לך, מתכתבת, פונה, עושה, עם מסיבות עיתונאים, עם סיפורים אנושיים, תקשורת, כל מה שצריך מגייסת לצורך התודעה, והשינוי, הערנות, awareness שאנחנו אומרים, המודעות והתפיסה החברתית שאתה מקבל את זה, אתה שומע על זה, אתה בתור חברה
אתה מבין פתאום. אם ניקח, קפצנו לרגע לנושא הלהט"בי, אז הורים להט"בים שהתאפשרה להם ההורות, הפכו להיות חברים בגן הילדים, והיה לנו על מה לדבר. אפשר היה לנהל שיחה על הילד השובב, או על הילד הנפלא, ופתאום יש לנו נושאי שיחה, הם לא כל כך שונים, הם לא כל כך מוזרים, הם לא כל כך דחויים. המהפכה הלהט"בית היא העובדה שאפשרו ללהט"בים להיות הורים. זה כל התורה. כאן השתנה העולם, שזה דרמה מטורפת. וההורים השכולים הם מאוד לא שם, הם עובדים הרבה יותר קשה. כי עדיין לא הצלחנו, אבל לצערי, אירוע של 7 באוקטובר פתח, היה לי פרויקט גם אז, שנקרא אחריי, ואנחנו יצרנו בעצם את האפשרות, היא קיימת עד רגע זה, לכל אדם, בין אם הוא חייל או לא חייל, להשאיר מסמך, זה פורמט שלנו, הוא פשוט צריך להיכנס ולכתוב אחריי, או כתב רצון, לכתוב, למלא את הפרטים, וגמרנו, ויש לנו אישור לא משוער ולא מדומיין, מדויק לגמרי שהוא רוצה שאם יקרה לו משהו, ימשיכו אותו. הוא לא צריך לתת פרטים מי ימשיך, איך ימשיך. זה מה שהוא צריך. אני יכולה לשאול שאלה שהיא מתבקשת, ומה עם נשים? ביציות. שאלה מצוינת, אבל הרבה יותר מסובך. ואם אנחנו כבר מדברות, תעשו את זה לפני. תעשו את זה, תשאירו. מי שרואה שמדשדש העולם, שתדאג לזה עכשיו. כי אפשר יהיה אחר כך לעשות עם זה הכל. במדינת ישראל, בן אדם שרוצה ילדים לא יכול לא לעשותם. יש כל כך הרבה אפשרויות פה, אנחנו המדינה היחידה בעולם שמממנת טיפולי פריון. אנשים עולים לישראל כדי להסתדר עם זה. זה מטורף. מצד שני, אבל עדיין את רואה זוגות להט"בים שצריכים לטוס לחול, וזה חתיכת השקעה. נכון, השקעה מטורפת, ולא הצלחנו להשלים את המהפכה. היא, כידוע לך, התחלף פה שלטון, קצת פחות ידידותי. האירוע האחרון בקידום הלהט"בי היה האפשרות לאמץ בארץ, ופונדקאות גם. זה יקר. כן, זה מאוד יקר. זה לא יוזיל את זה. כי יש יותר מדי שחקנים במגרש הזה שצריכים להתפרנס, ולדעתי לשאת הריון של למישהו אחר זה מדהים. שלא ניכנס לשאלה הפמיניסטית, אבל נפתור לך אותה, כי אני לא חושבת שלמישהו יש זכות להתערב בזכותה של אישה לאחסן בתוכה הריון, כמו שאסור לאף אחד להתערב אם היא רוצה להפסיק הריון. נכון. זאת אומרת, להוציא ולהכניס זה נוח, אז תשתקו ואל תתערבו. אבל כל העניין הזה חלקו כתוב כאמור בספר, ורק נתנו לטעום קצת, כי משפחה אין אדם בעולם שלא קשור אליה. אז אין אדם בעולם שזה לא מעניין אותו. לכן אני עוסקת בעולם ומלואו. אלוהים, שמעת? מה יהיה המסר שאת תרצי להביא למאזין או מאזינה שמקשיבים לנו היום בפרק הזה? דבר ראשון, אתם עולם ומלואו. כל בן אדם הוא עולם ומלואו, ומותר לו לחשוב, מותר לו לדמיין, מותר לו לחלום ומותר לו לעשות. וגם לה. אני דיברתי בלשון זכר, בעיקר אני חושבת שנשים, כי הן פחות מעזות, והן צריכות להעיז, ולא נורא. אפשר להיכשל, ואפשר להתרסק, ואפשר להתייאש, אבל אפשר לקום מכל דבר. מכל אפר אפשר לקום. וכעוף החול. כל אחת צריכה להאמין בשיגעון שלה. זה בסדר. עירית רוזנבלום, המון תודה על הזמן ועל השיחה המרתקת הזאת. תודה לך. היה לי לעונג.